טוב, אני חושב שזה כבר פעם שלישית או רביעית שאני מגיע לביג בגלילות. אנחנו הולכים לאכול בימה של יובל בן נריה, לעשות ביקורת ממש. למה? כי זה התחיל כמעדניה, זה כבר הפך להיות סוג של מסעדה. תגיד לי רגע, אני מנסה יש פה מעדניה שאני יכול בפנים ככה ללכת. נכון. לקחת, ויש פה לשבת עם סושי מפורט, מרק דרים פרובינציאל. הלו, אני על מגה ספורט בקניון, בוא. מרק דקים פרובינציאלי. אנחנו נותנים את התחושה גם במתחם. מה, אני בפרובנס? אנחנו בעצם נקראים ים, אבל אנחנו מגישים גם דגים, גם בשר, גם מנות של דגים נעים, טונה, סלמון, אינטיאס ברטבים שונים. גם חומרי גלם לקחת הביתה שאנחנו עובדים איתם, דגים, בשר. הייתי הולך על העוף. ללא אנטיביוטיקה. כי זה עוף באמת... כן? יוצא דופן? יוצא דופן. ששווה 92 שקלים? שווה. יאללה. מוגש עם תפוחי אדמה וסלט וירקות צלויים, זה מנה שלמה. אפשר גם משהו מהדגים הנעים אם אתה רוצה, איזשהו סשימי. כאן אני רואה סושי מפורק, זה פחות בא לי. הוא גם מעולה, כן? אחת המנות המובילות שלנו. אתה יודע מה? בוא נתפרע. אני אלך על הסושי המפורק ועל החצי עוף אורגני. נתחיל עם זה, נעבור לזה. מים מינרלים מוגזים. פלגרינו. כמה עולה בקבוק? קטן 12, גדול 21. גדול? נכון? ברור שהוא גם ישתה, זה מה לאכול הוא לא יאכל. לשתות הוא ישתה קצת מהמים. להשאיר לך את התפריט? כן, אני אוהב להרהר ולשנן בעל פה. סגור. לא. אני רוצה להסתכל על המחירים. סושי מפורק, יש בו גם סלמון, טונה כחולת סנפיר, שזה נחשבת היקרה, יש אינטיאס ב-92 שקלים, מחיר סביר מאוד. חצי עוף אורגני ללא אנטיביוטיקה, תקשיבו, ללא אנטיביוטיקה זה כבר טוב. אני תכף אשאל אותם איזה עוף זה, כי יש איזו חברה אחת בארץ שאני מכיר שעושה את זה. תרשיבו, אני לא רוצה לנאום על זה, אבל בצרפת יש עוף מדהים, עוף ברס קוראים לו, שהצבע שלו הוא קצת צהבהב, והטעם שלו זה לא טעם של תרנגולת. בארץ ניסו כל מיני לעשות, לא מצליחים לגדל את הדגם הזה, לצערי הרב. טוב, נקסט. בבקשה. זה נהדר שזה הכל בפלסטיקי. זה הצ'יראשי. תגיד, בלו פין בפלסטיק, טוב די, זה העניין, זה אבל החד פעמי הכי איכותי שאפשר. למה? כי עושים לו ריסייקל. טוב, בהתחלה אמרתי לעצמי, למה יש לי פה בכלל כפות? אבל פתאום אני מבין שזה מנה כן לאכול עם כפות, כי את האורז יהיה קשה לתפוס, אני חושב, עם מקלות. נו, תראו איך הפרח הזה נתקע לי. אינני מעוניין בפרחים אכילים, לא תודה. מה שחשוב כמובן זה האיכות של הדגים, הטריות שלהם, בעיקר שאתם לוקחים את זה ולא מכינים לך את זה מול העיניים, זה קופסה שעומדת שם. מרגישים אבל שחתכו אותה ממש, בוא נגיד לא מזמן, זה לא חס ושלום סושי מאתמול, ממש לא, זה מעכשיו. טורי, טעים. זה ביס ראוי. טונה כחולת סנפיר, זה הדג הכי נחשב. תקשיבו, פעם אי אפשר היה בכלל לאכול אותו פה, כי אתה צריך לאכול אותו טרי. ובזכות תעלת סואץ קיבלנו את המדוזות הנפלאות שעושות לנו את החופים, אבל גם טונות כחולות סנפיר מגיעות אלינו מהצד השני של כדור הארץ, נתפסות פה על ידי דייגים, אם יש להם שכל הם נותנים להם לחיות, ואז תופסים אותם שהם כמה מטרים, ואז זה מגיע למסעדות פה, נפלא, לא? לא מנת קניונים, ממש לא המנה לאכול מול המגה ספורט, אני לא יודע מה, אבל הביג הזה כבר הוכיח את עצמו שיש פה דברים קולינריים שווים. זה כנראה מצטרף לזה, ואני מצליח לאכול מפלסטיק. טוב, איפה העוף שלי? בבקשה. אוללה. של העוף. איזה עוף זה דרך? וואי, זה כמה כמות, אלוהים. חצי עוף זה חצי עוף, אה? חצי חצי, לא... תגיד לי רגע, איזה עוף זה? אבל זה לא לי איזה, מאיפה אתם מביאים? משהו בלי אנטיביוטיקה, זה לא שזה חברה שמנסה לעשות... יש לנו ספק שלנו. בלי אנטיביוטיקה. כן. אוקיי. לחיים. תיאבון. תודה. אוהבים אותך, ניב.
יאללה חברים. מה, אין בית ספר? לא הייתי בסדר. מה זה הסכין הזה? סכין אפילו בלי שיניים. העוף הזה מזכיר לי, למה עוף? זה מנה שאני אף פעם לא מזמין במסעדות. הוא אנמי מדי, עוף. קשה מאוד לעשות ממנו משהו משודרג, זה לא איזה סטייק. אתה לא יכול להביא איזה בקר מסוים, נתח, להתעסק איתו, ליישן אותו, לעשות דברים. יבש נורא במרכז, לא טעים. האור, אתם רואים, חלק ממנו צרוב וחלק ממנו פשוט לבנבן. אז נכון, שפרו עליו המון רוטב סויה, שנרגיש שהוא לא יבש, אבל הוא יבש. טוב, מה יש לי פה? אפילו אין לי איסורי מצפון עם עוף, אני לא צריך את הסלט ליד. וואו. אתה מרגיש שאתה אוכל חול, תראו את הטיבול למעלה. זה כמובן לא חול, כן? אבל הטבלון הזה נותן לנו הרגשה של חול בפה, בכמויות, חבל. אתם רואים את הדבר הזה. מה זה? לא זיהיתי לבד, הייתי צריך לשאול אותם. זה אורז שהם גירדו אותו לאבק. אולי אם זה היה במינון יותר נמוך זה היה נחמד. עכשיו אני מרגיש שיש לי חול בפה. חול בפה. והים אפילו רחוק. לא יודע, מה אני אגיד לכם, מנה לא טובה. בניגוד לראשונה, אבל שאתה חושב על זה, בראשונה רק הפרודוקטים מדברים. רגע, לא טעמתי את תפוח אדמה. מה אתם אומרים? זה יציל את המצה הזאת? לא ממש. טוב, בדיוק רציתי לשאול אותך. כן. יש קינוחים פה? אין לנו קינוחים, יש מארזים כאלה של עוגיות וכאלה, אבל אז אתם כאילו שולחים אותנו... זה על הכוונת. למתחרים לאכול מתוק? לא, שומרים על הבריאות. הבריאות. זה מה שחשוב. איך ההתרשמות? תראה בביקורת, כמו כולם. אתה רוצה? הבנת משהו, אה? בדרך כלל אני רגיל לקבל כל מיני הפתעות מהמקומות, תודה לאל לא נתנו לי הפתעה, אבל מאחר ולא לא נגעתי בכלל בעוף, אני שוקל להזמין עוד מנה. אולי משהו מהבשר שלהם, הם מתמחים פה בהכל, לא? דגים טעמנו, עכשיו אני ננסה אולי בשר. אני רוצה עכשיו קינוח במקום קינוח לקבל משהו אחר. במקום קינוח משהו אחר. מה יש? בוא, תן לי... שאני אכנס להסתכל אולי? איך שאתה רוצה, או שאני יאלתר משהו. אבל משהו מהתפריט, כן? משהו מהתפריט. יאללה, תאלתר. יאללה. זה המיני או שזה הרגיל? זה מיני. זה הפרובינציאלי? כן. טוב, זה לא קינוח מסורתי, נאמר זאת כך, אבל כבר ראיתי בתאילנד שאוכלים אורז לקינוח, אורז חריף. מרק דגים. אם אני מרגיש פה זעפרן קצת? הזמנתי מנה קטנה, קיבלתי מנה קטנה, ומאוד טעימה. המרק קצת מציל לי את הארוחה וטוב שלקחנו אותו. אם למקום קוראים ימה, לא צריך לאכול בו עוף. לגבי בשר לא טעמתי, יש כל מיני נקניקים, סנדוויצ'ים, לא מעניין אותי. צריך להיצמד לדגים, ואז לא טועים. יצא לי חרוז. פחמימה לא רוצה. טוב. בבקשה. זה אני יכול לפנות, נכון? כן, כן. אופס, התקפתי על ידי קיסם. קיסמים שלנו תוקפניים. בוא נראה, 263 שקלים, מרק דגים, אנחנו יושבים על חצי מהמרק, כי לאחר כך חצי זה 58, החצי עוף אורגני 92, הסושי המפורק 92, סן פלגרינו גדול 21, 263 שקלים. ימה של יובל בן אריה יכלה לא לאכזב. איך? אם היא הייתה מגישה רק דגים, כשמה כן היא. ברגע שהחליטו להגיש דברים אחרים כמו עוף, ראיתם את הבעיות עם העוף, זה קצת הורס. אז אולי נשאר עם מה שחשבנו מראש שאנחנו טובים בו, דגים? 6 במדד שלנו.